אם גם חוקותיי תלכו ואת מצוותיי תשמרו ועשיתם אותם. ראיתי פירוש לפי דברי הגמרא במסכת תענית. הגמרא אומרת, אמר רב יהודה, טבע לשתא דטבת אחמלתא. טוב לשנה שחודש טבת, אז הוא אלמנה, אלמנה כביכול שלא יורד גשם. האדמה, אז היא מקבלת את הגשם וזה מרווה אותה. אז טוב לשנה שהטבת, שטבת הוא, אין בו גשמים, אומרת הגמרא, אבל הגמרא מדברת שם במקום שמרביצים תורה. זאת אומרת, במקום שלומדי התורה והישיבות שם הם הרבה. ופעם בזמנם הדרכים היו מאוד נחוצות, לא כמו היום שהדרכים מרוצפות. אז אם הדרכים יהיו מלאות בבוץ וירדו גשמים, אז לא יוכלו התלמידים ללכת לבית המדרש. אז רב אמר, רב יהודה אמר, טוב לשנה שטבת הוא ככה, לא יורדים בו גשמים. וככה יוכלו, תלמידי בית המדרש יוכלו ללכת לבית המדרש ללמוד. אומרת התורה, אם בחוקותיי תלכו, ואומר רש"י שתהיו עמלים בתורה, אז אל תפחדו מה יהיה עם הגשמים. ונתתי גשמכם בעיתם, אני אתן גשם בלילות שבת, ככה זה זמן שהתלמידים יכולים לישון, וגם יהיה גשם. ובשאר הימים, שאר ימות השבוע, אז יוכלו ללכת, זה לא יפריע, לא יזיק לאף אחד. נתתי גשמכם בעיתם, ככה אפשר לפרש את הפסוק הראשון בפרשה. אבל רמז נוסף יש, בסוף הפרשה הקודמת כתוב, לא תעשו לכם אלילים, ופסל ומצבה לא תקימו, ואבן משכיל לא תיתנו בארצכם, להשתחוות עליה, ואת שבתותיי תשמורו ומקדשי תיראו, ומיד מתחיל הפסוק, אם בחוקותיי תלכו וכולי, ונתתי גשמכם בעיתם. לכאורה תשאל, מה זה ונתתי גשמכם בעיתם? למה זה גשמים שלכם? ונתתי גשמים בעיתם. אם בחוקותיי תלכו, תהיו עמלים בתורה, אני אתן גשמים בעיתם. ממתי הגשמים הם נקראים גשמכם? אלא, הגמרא אומרת במסכת ראש השנה, הרי שהיו עם ישראל רשעים, שם ישמור, בראש השנה. אז בראש השנה כשעומדים למשפט, בא סנגור, בא הקטגור, ובאים לדון עכשיו שמה, מה על הגשמים? כתוב שבחג נידונים על המים, בסוכות נידונים על המים. אז בסוכות, אז לא היה מספיק זכויות. אז פסקו את הגשמים של אותה השנה, גשמים מועטים. כמה קובים של מים, כמות מועטה מאוד, קצת מאוד. בהתאם ל... ואחר כך, במהלך השנה, פתאום נחה עליהם רוח, חזרו בתשובה, הכל עכשיו בסדר. אז אומרת הגמרא, להגדיל את הכמות אין אפשרות. לא, זהו. לא. בחג הסוכות קצרו את הכמות הזה של המים, אמרו ככה וככה קובים של מים, זהו, אין אפשרות להגדיל את הכמות. לא מה נעשה? רגע, מה נעשה? להגדיל אי אפשר. אבל אם נוריד להם את זה גם לא יספיק. אומרת הגמרא, הקדוש ברוך הוא, מוריד את הגשמים בדיוק איפה שצריך ומתי שצריך. לא מוריד סתם, לא משחרר בזבוז תחמושת. לא סתם מוריד קמים, מוריד, מוריד, מוריד. הוא יוריד אותם בדיוק על השדות, איפה שצריך, מתי שצריך. ככה שיהיה, או בדיוק איפה שהבורות של המים, כשיתנקז הכל. אז גם הכמות הקטנה אז תספיק. גם הכמות הקטנה הזאת תספיק, יפה מאוד. עכשיו, תשימו לב, בסוף הפרשה הקודמת כתוב, לא תעשו לכם, לא תעשו לכם אלילים, לעבודה זרה, ופסל ומצבה לא תקימו, אבן משכיל, לא תתנו בארצכם להשתחוות עליה, לעבודה זרה. והפסוק מסמיך, את שבתותיי תשמור. הגמרא אומרת במסכת שבת, כל המשמר שבת כהלכתו, אפילו עובד עבודה זרה כדור אנוש, מוחלים לו על כל עוונותיו. לא הכוונה שהוא יגיד, טוב, אני גם אעבוד עבודה זרה וגם אשמור שבת. זה טיפש מטופש מי שעושה כזה דבר. כל המשמר שבת, זאת אומרת, אפילו אם עבד עבודה זרה כדור אנוש, העבודה זרה זה הרי כפירה בעיקר, והרי על העבודה זרה כתוב שהקדוש ברוך הוא מחשיב, אפילו מחשבה הקדוש ברוך הוא מחשיב למעשה. כל העבירות, הקדוש ברוך הוא לא מחשיב מחשבה למעשה. לא נקרא, בן אדם חושב ללכת לגנוב, בן אדם חושב ללכת לפלח לזה, להציק לזה, לא, לא עשה מעשה, הקדוש ברוך הוא לא יחשיב לו את זה. אבל מחשבה של עבודה זרה, למען תפוס את בית ישראל בליבם, אפילו בלב, אפילו אם הוא רק חשב, זה מחשבה של עבודה זרה. ואף על פי כן, אפילו היה עובד עבודה זרה, אם הוא חוזר בתשובה ושומר שבת כהלכתו, אז מוחלים לו על כל עוונותיו. למה?
כי מי ששומר שבת, אז הוא נעשה שותף לקדוש ברוך הוא מעשה בראשית. הוא מעיד על אחדותו של הקדוש ברוך הוא. אז לכן, אפילו שעבד עבודה זרה מחלים לו. אז אחד כזה, שעבד עבודה זרה, אבל חזר בתשובה, נו, פסקו לו גשמים, שירדו גשמים קצת, מעט מאוד. על זה התורה אומרת, אם בחוקותיי תלכו וחזרת בתשובה, אז תדע לך ונתתי גשמכם בעיתם. את הגשמים שלכם, מה שפסקתי לכם, את זה אני אתן בעיתם, את זה אני אתן בדיוק כפה שצריך, בזמן המתאים. ויותר מזה, ועץ השדה ייתן פריו. כתוב, ועץ השדה ייתן פריו. הגמרא אומרת במסכת שבת, בדף קוף נון, מעשה בחסיד אחד, שהיה הולך בשדה שלו, והוא ראה שאיזה פרצה בגדר. ואמר, ככה, היה לו ניסיון, בא לעשות שם עם הגדר, ועמד בניסיון ולא עשה כלום, לא עשה שום סתימה, לא הביא שום כלים. אומרת הגמרא, נעשה לו נס, וגדל שם צלף, וממנו הייתה פרנסתו ופרנסת בני ביתו. זאת אומרת, גם הוא הרוויח גדר, גדר חיה, וגם הצלף, הגמרא אומרת בברכות, בדף למדבר, הצלף יש בו כמה אוכל, אוכלים גם את אותו, גם את העלים וגם את הקליפות. יש בו כמה, כמה סוגים של זה, זאת אומרת, מנצלים אותו עד הסוף. מי ששומר שבת, אז תדע לך, ועץ השדה ייתן פריו. גם הגשמים יהיו בסדר, וגם עץ השדה ייתן פריו. הכל הקדוש ברוך הוא ייתן, רק אם בחוקותיי תלכו, אם את שבתותיי תשמורו, אם הוא יעשה מה שצריך. והמצוות אף פעם לא מפסידים. אדם שהולך בדרכי השם, אף פעם הוא לא יפסיד. ולהפך, להפך, כמו שהגמרא אומרת, גמרא מספרת על רבי יוחנן, שביקש מהקרובים שלו סכום של כסף, והוא אמר להם אחר כך, שהוא ידע שמהמלכות יתבעו מהם כסף. אז הוא רצה להוציא מהם את הכסף הזה לצדקה. למה? כי כשמחליטים בשמיים להוריד סכום מסוים, אז זהו, הסכום הזה צריך לצאת. עכשיו, האדם יקבע אם הסכום הזה יצא לצדקה, או שהוא יצא על פנצ'רים בגלגל. זה האדם יקבע, אבל הסכום הזה צריך לרדת. זאת אומרת, כסף הזה יצא מהחשבון שלו, השאלה היא למה. זה האדם יקבע. דוד המלך אמר, חישבתי דרכי ואשים רגליי על עדותיך. המדרש מביא את זה על הפסוק שלנו, אם בחוקותיי תלכו, הדעוד הכתיב, חישבתי דרכי ואשים רגליי על עדותיך. שער החובות הלבבות אומר, ככה מביא בשער חשבון הנפש, אומר מוסר לאדם. אתה יודע איך האדם צריך למדוד? אומר, תסתכל, איך אתה עושה את המצוות? אם במצוות אתה משקיע גם כן כמו שאתה משקיע על עצמך בדברים שלך, או לא. אדם חתן, לפני יום החופה, איך הוא קונה חליפה שתהיה הכי טובה, ושהחולצה תהיה יפה, ושהכל יהיה בסדר, למה? חתן, מה השאלה? ודאי, אני צריך להראות. והוא כחתן יוצא מחופתו, אני צריך להראות טוב. אומר, וכשאתה עומד לפני הקדוש ברוך הוא, או כשאתה הולך לקיים מצווה, כמה אתה משקיע במצווה? גם כן אתה משקיע ככה, או שאתה אומר, יאללה, בוא נקנה סוג ד', סוג ה', סוג ת', מה נקנה? הוא אומר, תעשה את החשבון שלפחות במצוות, אל תוציא פחות ממה שאתה מוציא בצרכים הגשמיים שלך. אומר, על זה דוד המלך אמר, חישבתי דרכי, אני מחשב כמה אני מתעסק בצרכי היום-יום שלי, ומזה אני לומד ואשים הרגליי על עדותיך. מזה אני לומד שגם כשאני הולך ללמוד תורה, גם כשאני הולך לזה, אז גם שם אני משקיע, גם שם אני... ומי שמקבל על עול תורה, מעבירים ממנו על מלכות ועל דרך ארץ. זה הרי אבא עתליה, וזה בדוק ומנוסה. מי שמקבל על עצמו עול תורה, אז הקדוש ברוך הוא מעביר ממנו, גולל אור מפני חושך. עוזר לו, אתה תעזור אותך, אתה גם ככה משקיע כבר בתורה. שאלה מה זה עול תורה? עול תורה זה מי שאכפת לו. שאנחנו לומדים ביום זה נעשה עול תורה? הגמרא, שמאי אומר, עשה תורתך קבע. מה זה עשה תורתך קבע? שהאדם יחשיב שהלימוד שלו הוא קבוע. אמר לי פעם מישהו, אומר לי, אני קם בבוקר, 8 בבוקר, הולך להתפלל בבוקר, הולך אחר כך לעבודה. אומר לי, אבל כל היום אני חושב על 8 בערב, על השיעור של 8 בערב. אומרת, כל היום הוא מסתובב סביב השעה הזאת שאני אבוא ללמוד. אז הוא עובד, הוא אוכל, הוא ישן, אבל התורה שלו הוא קבע, תורתך הוא קבע. ורבנו יונה מביא שם במשנה בשם עבוד הרבי נתן. אז זה ברייתא, עבוד הרבי נתן. מי שעושה תורתו קבע בעולם הזה, אז בעולם הבא עושים אותו קבע. הוא אומר, ומי שעושה את התורה שלו תפל, אז גם בשמיים עושים אותו תפל. מה זה נקרא קבע? מה זה נקרא תפל? אז בוא נראה, לדוגמה, בן אדם מגיע לאולם חתונות.
אם הוא מוזמן והוא אחד מהמוזמנים כקרובים ביותר למישהו, לצד של החתן, לצד של הכלה, אז כשהוא נכנס, אז מיד מתחבקים, ומיד הוא ניגש לשולחן, ויושב, יש לו מקום מסודר, ואם יראו אותו עומד, אף אחד לא ייתן לעמוד, מה פתאום שאתה תעמוד? תשב במקום שלי, אתה תשב, כי הוא קבע פה. אבל יש לפעמים קבצנים, שנוררים, שנכנסים גם כן לעולם חתונות. אותם אף אחד לא תורח להזמין, בוא תשב, זה מה, אתה עומד, מה פתאום, אתה חייב לשבת, אתה תוכל לתת לי, למה? לא, יש כזה, הוא תפל. מי שעושה תורתו קבע פה בעולם הזה, אז הוא יהיה שם הקבע. שם התייחסו אליו, הוא המחותן הראשי, מה פתאום? מה זאת אומרת? אתה, אדוני, אתה פה המחותן. אבל מי שעושה את התורה שלו תפל, אז זה גם כן, אז זה הכל בהתאם. צריך שהתורה תהיה קבע. זה הניסיון, זה ניסיון. הגמרא אומרת, ארבעה דברים צריכים חיזוק. אומר רש"י שיתחזק בהם האדם תמיד בכל כוחו. ואחד מהם זה לימוד תורה. לימוד תורה צריך חיזוק. אז זה ודאי שצריך חיזוק, תמיד צריך להתחזק בתורה, בתפילה, אבל זה אחד מהדברים צריך חיזוק. אני חשבתי, סייעתא דשמיא, כתוב, אם בחוקותיי תלכו, ומיד כתוב ונתנה הארץ פריה, ונתנה הארץ יבולה, ועץ השדה ייתן פריו. אומר רש"י, עץ השדה ייתן פריו, מלמד שאפילו אילני סרק יוציאו פירות. מה כאב לרש"י? שאפילו אילני סרק יוציא פריו. מי אמר לך? תגיד, הארץ תיתן יבולה, ועץ השדה ייתן פריו. הארץ תיתן את היבול, הארץ נותנת את היבול, בסדר, נותנת את גמבות, חצילים, פלפלים, ועץ השדה, כפשוטו, עץ השדה ייתן פריו. למה רש"י הוציא את המשמעות? הוא אומר שכאן מדובר באילני סרק. אז אפשר להגיד, ככה אומר רבי יעקב אלגזי, אז הוא אומר, בגלל שהרי יש לנו הלכה, מי שברך בורא פרי האדמה על פירות העץ, יצא ידי חובה. אז כשאתה אומר הארץ תיתן את יבולה, אז כבר כללת גם כן את הפירות של האילן בתוך פירות הארץ, בתוך פירות האדמה. הארץ תיתן את יבולה, חלק מהיבול של האדמה זה גם פירות האילן. למה אתה אומר עוד הפעם ועץ השדה ייתן פריו? על כורחך זה בא להגיד שאפילו אילנות סרק ייתנו את הפירות. זה ככה להסביר את דברי רש"י. אבל אפשר להגיד רמז, רמז יפה. כתוב, ככה מביאים, שכתוב בזוהר הקדוש, אבל הרבה מהרבי ישראל צלנטר דיבר על זה, והחזון איש, שכשאדם לומד תורה, אז גם אם אנחנו נמצאים פה, אנחנו יושבים ולומדים כאן, תדע לך, יש איזה מישהו בסוף העולם, לא יודע איפה, בקצה אחר, והלימוד שאתה לומד כאן, זה משפיע שמה, באיזשהו מקום בעולם, וזה מעורר אצל מישהו שהוא ככה טועה, מעורר אצלו את הנקודה היהודית, והוא יחזור בתשובה ויחזור למוטב. איך? החזון איש אומר שזה קשור בנימים דקים מאוד. ככה הוא אומר, זה... אנחנו לא יודעים איך. כתוב בזוהר הקדוש, עוברי בעמק הבכה מעיין ישיתוהו. גם ברכות יעתם עורר. אז הוא אומר, אדם שיושב ולומד, אז גם עוברי בעמק הבכה, גם אנשים כאלה שנמצאים בעמק הבכה, נמצאים בשאול תחתית, אף על פי כן, פתאום מעיין ישיתוהו, פתאום הלב שלהם נהפך והם נהיים עכשיו ככה, מעיין של מים חיים, רוצים לחזור למוטב. איך זה? יש, היה לפני כן, אשרי האדם עוז לובך, מסילות בלבבם. אשרי האדם הזה שהוא עוז לובך, שהוא דבק בהשם, אז זה עושה מסילות בלב, בלבבות, ופתאום אתה מגיע לאיזה מישהו שנמצא שם רחוק. איך? זה מפלאות תמים דעים, הקדוש ברוך הוא מסובב את העניינים האלו. אם בחוקותיי תלכו, אם אדם יושב ולומד תורה, תדע לך שאתה תגרום שבסופו של דבר, עץ השדה ייתן פריו, לא רק העצים שבשדה, גם האילנות סרק. גם האדם עץ השדה שהוא אילן סרק, שאנחנו מתייחסים אליו כאילן סרק, שהוא נמצא בעמק הבכה, אבל בסופו של דבר תדע לך, הלימוד שלך משפיע גם לשם. לימוד משפיע, לימוד אין איזה... אני ראיתי סיפור מעניין מאוד. היה יהודי, סיפר ככה מישהו מארצות הברית, אומר, הגיע לישיבה של חוזרים בתשובה, הגיע איזה בחור, לא נראה בכלל דתי, אמר, אני רוצה להתקבל לישיבה. בבקשה, נכנס. התחיל ללמוד, אז הם מספרים שאחרי יום או יומיים הגיע אבא שלו לישיבה. אבא שלו בכלל רחוק מתורה ומצוות, אבא שלו בן 65. הבן שלי פה, לוקחים אותו לאולם של הישיבה, כן, תראה, תראה לצעוק שמה, הבן שלי לא יהיה פה,
אתם תוציאו אותה מפה, מה פתאום, מה זה? כאילו, מה? אז שאלו אותו, מה? על מה יצא הקצף? אולי... לא, בשום פנים אופן, הבת שלי לא יהיה פה, מה זה, רע פה. אז אמר לו אחד מהרבנים שמה, אולי, אולי כבודו יהיה פה יום, יומיים. תחליט אתה בעצמך, אם כל כך רע פה, אם כל כך ממש לא נסבל, אנחנו מוכנים לקבל גם בן אדם בגיל 65 לישיבה. אם אתה מוכן, בבקשה. אז הוא אומר, מצא חן בעיניו הרעלון. היה שם שבועיים, החליט שהוא נשאר. החליט שהוא נשאר, והוא ישב שם ולמד כמה שנים, ואחרי 5 שנים הוא עשה סיום ש"ס משניות. בסיום הש"ס משניות, אז הוא הזמין כמובן את כל הבחורים, את כל הרבנים של הישיבה, והוא החתן של האירוע. ואז הוא מספר, והוא אומר, תדעו לכם, אני רוצה לספר לכם משהו ישן. אומר, אנחנו הגענו אחרי מלחמת העולם השנייה, אז הגענו ככה, ההורים שלי הגרו לפה לארצות הברית, לארצות הברית של אז. זה היה ניסיון בפרנסה קשה מאוד. אנשים שם הגיעו לארץ מתירנית, חילולי שבת על ימין ועל שמאל. אומר, אבא שלו היה מופנם מאוד. אבא שלו לא היה מדבר הרבה. אומר ש... 7 אחים הם היו, 6 אחים מעליו פרקו עול. יצאו, לך תחפש אותם באמריקה הגדולה. אומר שכשהוא הגיע לגיל 17, אבא שלי קרא לי לחדר, ואבא שלי אמר לי, מוטלה, מוטלה. אומר, תדע לך, 6 כאלה גידלתי בבית. גם אתה רוצה ללכת ככה? אומר, ואבא שלי פרץ בבכי. אומר, אבא שלי יותר לא דיבר איתי כלום. זהו. מה היה קורה אם אבא שלי היה מדבר איתי לפני כן? אם היה מכוון אותי או משהו? הוא אומר, אני לא יודע. אומר, אבל את הבכי הזה, זה צרב לי בנשמה. לעולם זכרתי את הבכי הזה. זאת אומרת, הוא בסופו של דבר כן פרק, הוא הלך. אבא שלו לא דיבר איתו יותר על זה כלום. אומר, וכשבאתי לפה, בשביל להוציא את הבן שלי, אז הרגשתי מחוות אש בלב כשאני נזכרתי בבכי שאבא שלי אז בכה. אומר, והיום תראה מה זה, כמה שנים אחרי זה, איך הלימוד הזה, איך אותה הזכות עמדה לי, שבסופו של דבר אני היום עומד ומסיים את הש"ס משניות הזה, זר למותר. תראו מה זה, אבל... שבן אדם יושב ולומד, אם בחוקותיי תלכו, אתה גורם שגם העץ הסרק הזה בסופו של דבר יעשה פירות, וזה נזקף לזכותו. זה אשרי אדם עוז לא בך מסילות בלבבם. אנחנו עושים מסילות בלבבות, גם אם אנחנו יושבים פה באיזה מושב קטן, מה לנו ולמזרח הרחוק, או לא יודע איפה. אדם שיושב ולומד, אז הוא גורם ומוריד שפע בכל העולמות. אז זה צריך להאמין בזה, צריך לדעת את זה. ולסיום, כתוב בפרשה, והרדפו מכם 50 100. ראיתי שבעל מלוא הרועים אומר, בעל מלוא הרועים על הש"ס. יש לו ספר, כל יעקב על התורה. אז הוא מביא רמז יפה, יש 5 מיני פורענויות, 5 מיני פורענויות. עברה וזעם וצרה, משלחת מלאכי רעים. עברה וזעם וצרה, היום מכירים את זה מהגדה של פסח, ומשלחת מלאכי רעים, מלאכי, מיעוט רבים, 2. אז זה... 5 מיני פורענויות, הוא אומר, שהם כנראה האחראים על כל הבלבול שיש בעולם, השם ישמור, על כל הבלגן. אומר, וכדי לבלבל אותם, וכדי להדוף אותם, אז האדם צריך לברך את השם בכוונה. וכשהאדם מתחזק ב100 ברכות, אז הוא מונע ממנו, מסיר ממנו כל חולי, וכל מדווה מצרים הרעים אשר ידעת, לא ישימם בך ונתנם בכל צונך. אומר, ורדפו מכם 5, אתה יודע איך אתה תרדוף את 5 מיני המשחיתים האלו? 100. אם אתה תברך 100 ברכות בכוונה, אם אתה תשקיע ב100 ברכות, כל ברכה שאתה מברך, ברכות השחר, ברכות אשר יצא, ברכת המזון, כמה ברכות יש לך? תברך אותם בכוונה, תדע לך, אתה תרדוף אותם. והבן איש חי אומר, מאין יבוא עזרי? מאין? זה גימטריה 101. אומר, אם אדם רוצה שהישועה תצמח לו מאין, אז יתחזק ב100 ברכות. 100+ הכולל, זה 100 ברכות. אז זה הקדוש ברוך הוא ישפיע עליו שפע של ברכה, כי הברכה משפיעה שפע של טובה, שפע של ישועה. צריך לשים לב, לא לגלגל את הברכות ככה, לתת את הברכות למי שאמר לו היה עולם. כשאנחנו נברך אותו, אז הוא עושה נפלאות גדולות לבדו, כי לעולם חסדו. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן. יחנינה ונקשה ונצא הקדוש ברוך הוא לזכות בישראל.